מי שנמצא בכושר מצוין אצל הפועל תל אביב, בן סהר. יוצאים לדרך, המשחק המרכזי של המחזור ה-22 בליגת העל, זהבי, הערב בקישור האחורי. ורמוט לא מצליח לעבור. זהבי, יש לו את ורמוט בצד שמאל, הכדור הזה לא טוב. לא טוב, אבל בעיטה לעבר השאר. 10 דקות של משחק. יוסי אופיר, מכבי פתח תקווה. זנדברג שם, צריך לשלוח כדור עומק. בקל, מגיע לזה, בקל יורד לדשא. ושטרית, לא שורק. בדיר מפספס. הנה בקל. שום דבר, כלום. תופט, שר מתחיל את הריצה שלו, הנה גם אדוב. שר הרבה יותר מהיר, לבקוביץ' יוצא מהשאר, שר יורד לדשא. ושטרית, כן. לא מגיע צהוב. לא מגיע צהוב. תשמע. יש פה. הוא מוריד אותו לדשא. מוריד אותו. מיד דקה ראשונה. הנה, זה כדור לא טוב. כדור חזק מדי. אבל טל בן חיים מגיע לזה. לבד. מסירה הייתה של אופיר. בן חיים לאמצע. ובקל. בקל נמצא שם! הכדור הזה בחוץ! מכבי פתח תקווה לא תגיע להרבה מצבים כאלה, ורואי בקל מפספס את הכדור. גולן. זנדברג. צד שני אוזן חופשי. הנה זנדברג בועט סוף סוף, אני עם העודף לא מספיק טוב, הכדור הזה מורחק על ידי פרנסמן. זה מה שצריך לעשות, להתחיל לבעוט לשער. בעיטה טובה של זנדברג. טובה מאוד. אוהדים של הפועל מקבלים בברכה ובמחיאות כפיים את רועי כהן. הנה זהבי מסובב את זה, עדיפה יפה מאוד של לבקוביץ', בעיטה טובה. לא כדור הכי חזק בעולם, לבקוביץ' מצליח להדוף את זה. זהבי. תמוז, שוב זהבי, תמוז, בונדר בצד ימין, תמוז הולך לשער, כדור טוב! זה מה שהפועל, זה מה שהפועל. זהו, ליבות. בדיוק, כשהכל צפוף, אתה מגיע 18-20 מטר, אתה בועט 10 פעמים, חייב להיכנס. כדור הזה נשלח קדימה, אין כאן נבדל, בן חיים חייב לעשות 1-0, ותראו את דן ימה! עוד מצב גדול למכבי פתח תקווה, אחרי ההחמצה של בקל. ועכשיו בן חיים מפספס מקרוב. עובר יפה את בן חיים, וגם עושר טוב לבונדר. דנין מולו, בונדר מעלה את זה, זה אבי שם! וזה הולך החוצה! זאת הפועל שמניעה את הכדור, הגבעה טובה, זה אבי נכנס לנגיחה. פרמוט. בונדר לבד. את הפריצה מול סנסוני, בונדר, דנין, תמוז לרשת! 1-0, הפועל תל אביב! השער ה-11 של טוטו תמוז, והנה, בהתקפה אחת, מוחצת, תמוז מקפיץ 10,000 אדומים, ומעלה את הפועל ליתרון 1-0. על רועי כהן. טוב, זה לא היום של אל רועי כהן, ההתרגשות. עכשיו אוזן מסמן מהר מהר להמציע לעזרה ראשונה, להיכנס לטפל בעל רועי כהן. פגיעת ראש, ואני לא מבין למה השחקנים פשוט לא מוציאים את הכדור החוצה. כהן. עושה סיבוב יפה. תגובה טובה של אל רועי כהן, איזו שליטה יפה בכדור. אבוטבול. הדור הזה יגיע לבן סער, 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 עובר יפה, בן סער, בן סער! 2-0 להפועל תל אביב! אמרת לפני דקה, הוא כל כך רוצה לכבוש, ומכל הברדק הזה שם ברחבה, הוא עושה 2-0, וסוגר עניין, השער התשיעה עונה של בן סער, השמיני, בשמונת המשחקים האחרונים, נוימן. מה ברדק? תסתכל את אלירן דנין. איזה טעות, זה שחקן, זה מגן בליגת על. המשחק הזה מסתיים 2-0 להפועל תל אביב. טוטו תמוז עם הראשון, בן סער, סגר עניין, הבוקר.